שלום לצופות ולשכנות של הצופות בטלוויזיה החברתית. במבדק התקשורתי אנו מבקרים את האופן שבו מדווחת התקשורת הישראלית על נושאים מדיניים וביטחוניים. כיצד היא לוקחת חלק בטשטוש הפרת החוק הבינלאומי ובהסחת הדעת של הציבור הישראלי ממנו. סליחה? הסחת דעת. במבדק הפעם נתמקד בהיעדרו של מידע חשוב אותו מעלימה התקשורת בדיווחיה. נתחיל בנושא שעלה לכותרות, ולא בגלל המהות שלו, אלא דווקא בגלל התגובה של התקשורת, אשר בדיווחיה הסיטה את הנושא מהעיקר. מדובר בדוח של ארגון שוברים שתיקה, המכיל עשרות עדויות של לוחמים שהשתתפו במבצע, מבצע, עופרת יצוקה. בדוח עולות עדויות כגון שימוש בנוהל שכן, ירי זרחן על ריכוזי אוכלוסייה וטשטוש הוראות הפתיחה באש על ידי המפקדים. כל אלו הם הפרות של דיני הלחימה על פי המשפט הבינלאומי. אחד המרכיבים החשובים שהדוח מציג הוא שינוי האתוס הצהלי. מצבא שמצהיר כי הוא פועל במידתיות ראויה תוך הבחנה בין לוחמים לאזרחים, לצבא שמכריז בפני חייליו שזה בסדר לראות על כל מה שזז. אפשר היה לצפות מעיתונאים במדינה דמוקרטית שיגיעו ביוזמתם לעדויות של הלוחמים מבלי להמתין לארגון שוברים שתיקה. אך התקשורת הישראלית לא רק שלא יתרה את העדויות הללו, אלא בדרך כלל גם זלזלה בהם, גם כאשר הם הוגשו לה עם כפית עד הפה. די, זה לא יפה, מספיק. העיתונות הישראלית לאורך כל המלחמה בעזה צידדה במלחמה, ואף קיבלה בכניעה את דרישת הצבא לאסור כניסת כתבים לעזה. אבל למה? טוב, בסדר, אנחנו נעמוד פה על הגבעה, בסדר. כדי שדובר צה"ל ישלוט במידע שיעבור אל האזרחים. אותה עיתונות, במקום לאמץ את הלוחמים ולמנף את העדויות שלהם, המשיכה למלא פיה מים. במקרה הטוב, או להסיט את הנושא במקרה הרע. בוויינט למשל, הוצג הדוח כדוח שקרי. צהל, עדויות שוברים שתיקה מעזה, שמועות. NRG נקט בגישה די דומה. עדויות שוברים שתיקה, בעייתיות. ערוץ 7, חבר הכנסת שנלר, הפצת דוח שוברים שתיקה, הוצאה דיבה. בתוכנית הרדיו המילה האחרונה הציגו המנחים עירית לינוך וקובי אריאלי את הדוח כדוח של בוגדים מלשינים שצריך לשלוח אותם הביתה עם צלקות. בעקבות השידור ברדיו הוגשה תלונה לגלי צה"ל, והיא זו שקיבלה את מרב הסיקורים בכלי התקשורת. מאיפה הם מקבלים את המימונים לפרוספקטים? בניגוד לשאר העיתונים, עיתון הארץ למשל, פגש שלושה מהלוחמים שהעיזו והעידו בדוח, ואף ציין, אפשר לומר בבטחה, שמדובר באנשים שלחמו בעזה וסיפקו די פרטים אותנטיים כדי להעיד שאינם מתחזים. נעבור לדברים שאמר עורך דין מיכאל ספרד, מומחה למשפט בינלאומי, ביום השקת הדוח של שוברים שתיקה. דובר צה"ל, אבי בניהו, החליט שהוא ימנע דיון ציבורי אזרחי סביב הנושאים שאתם שמעתם עליהם עכשיו. הוא החליט, תת אלוף, עובש מדהים, בעל דרגות, החליט שלא יתקיים בישראל דיון על הדברים האלה. לא שצד מסוים בדיון הזה צודק וצד אחר טועה, לא יתקיים דיון. ובמקום זה יתקיים דיון על האם שוברים שתיקה זה עמותה רשומה או חברה רשומה, הפצת שקרים על שוברים שתיקה, הדרישה מעורכי עיתונים, מעורכי תוכניות טלוויזיה, לא לאפשר לשוברים שתיקה להגיב, הצבת אולטימטומים בפני תוכניות טלוויזיה, שאם הם יראיינו אנשים שוברים שתיקה, הוא לא יופיע. כל זה קרה השבוע בישראל, 2009. והדבר הזה הוא בדיוק חלק מהשינוי שאנחנו עוברים. כי דווקא בשבוע הזה, היחיד שיצא להגנה, לא להגנה, אפילו לא להגנה שוברים שתיקה, לאמר, בוא נדבר על הנושאים עצמם, היה נחמן שי, דובר צהל לשעבר. וההבדל בין דובר צהל ההוא לדובר צהל הזה מראה את כל הסיפור. קצין שלא מבין שהתפקיד שלו הוא להגיד נכון,
לא נכון, הנה ההוכחות שאני מפריך את מה שאמרת, וזהו, ולא להיכנס לדיון האזרחי הציבורי שחייב להתקיים. כל הרעיון בדמוקרטיה הוא שאנשים ידברו וילבנו את הסוגיות האלה. ואם הצבא לא רק נלחם בעזה ומחליט על שינויים מרחיקי לכת באתוסים שלו, וזה מה שאנחנו רואים בחוברת הזו, ותכף ניגע בזה, אם הוא עושה את הדברים ובמקביל הוא עצמו תובל את ידיו עד צוואר בתוך השיח האזרחי כדי לחנוק אותו, כדי למנוע אותו, אז אנחנו במצב מסוכן ומפחיד בצורה בלתי רגילה. בשבוע האחרון עסקה התקשורת בבנייה היהודית במזרח ירושלים, אך היא לא דיווחה לקוראים את מלוא הנתונים כדי שיוכלו לגבש דעה. הנה מקבץ ידיעות. בכתב העת המוערך ישראל פוסט, יהודים יכולים לרכוש דירות בכל חלקי ירושלים. מעריב, נתניהו, אני לא אתקפל. הארץ, ארצות הברית, להפסיק הבנייה במזרח ירושלים. נתניהו, בירת ישראל, אינה התנחלות. ויינט. נתניהו נגד ארצות הברית, לא נקבל גזרות בירושלים. גורם בכיר לארצות הברית, נמשיך לבנות במזרח ירושלים. נתניהו פוצץ את סוגיית ירושלים כתרופה מקדימה. חבל שהוא לא הרופא שלי. מהכותרות ניתן להבין שהתקשורת מתמקדת ביחסי הכוח בין פוליטיקאים ישראלים לאמריקאים. אך מעמדה של ירושלים המזרחית כלל אינו מוזכר, ובוודאי לא זכויות הבנייה של הפלסטינים המתגוררים בה, ויש איזה אחד, שניים, חמישה ואני מפסיד עליכם. באף אחת מהכתבות לא מצוין כי על פי החוק הבינלאומי, מזרח ירושלים היא שטח כבוש, שחלים עליו דיני הכיבוש, למרות הסיפוח הישראלי. התקשורת מתעלמת מהעובדה שישראל מעבירה את תושביה לשטח הכבוש ודואגת להם באמתלה של ריבוי טבעי, ובה בעת שהיא זונחת את תושביה הכבושים תוך הפרה כפולה של החוק ההומניטרי הבינלאומי. לדבריו של שר החוץ ליברמן, לא יעלה על הדעת שדווקא בירושלים נפלה אזרחים יהודים, כך שלא יוכלו לבנות. העיתונאי היה צריך להציג מידע סותר המציג את האפליה הברורה כלפי ערביי מזרח ירושלים. העיתונאים לא מציגים נתונים ביקורתיים, לא מעלים תהיות ולא שואלים שאלות, אלא פשוט כותבים ציטוטים מפי הפוליטיקאים ומגישים לציבור את דבריהם בפורמט של כתבה עיתונאית לכאורה. בשתי הדוגמאות שתיארנו, הן בדוח של שוברים שתיקה והן בדיווח על הבנייה במזרח ירושלים, אנו עדים שוב להתגייסות פטריוטית כוזבת של התקשורת הישראלית. עד כאן להפעם. בנות, נתראה בתוכניות הבאות.